חיוכים, כתבה ריקי זקן. אינני יכול לזכור את הכל, לפעמים גם לומר אכלתי אתמול. ודבר אחד מזיכרוני אינו פורח. ישנו דבר אשר תמיד אותי משמח. אני לא שוכח לחייך. חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, גם צחקתי בקול, כמו תרנגול. ואינני יכול לזכור את הכל. ודבר אחד בטוח. חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, אחייך לי גם מחר, וזה הכל.